אם נצטרך לעמוד לבד, נעמוד לבד. כך אמר נתניהו לאור איומי ביידן, לא להעביר לישראל אספקת נשק ותחמושת לאור המבצע במזרח רפיח, שם לוחמי אוגדה 162 כובשים את המקום ומתארים את השטח מתשתיות טרור, בזמן שלוחמי אוגדה 99 נלחמים בשכונת זייתון. שמי הוא רמי מהערוץ לאומנות ובסרטון זה נזכור את היום ה-217 למערכה להגנת ישראל לוחמי אוגדה 162 על חטיבות 401, גבעתי, נחל וחטיבת התותחנים 215 כובשים ומתארים את מזרח רפיח עד כה חוסלו במקום לפחות 30 מחבלים, התגלו עשרה פירי מנהרות, הלוחמים פושטים על תשתיות טרור ומשמידים תשתיות תת-קרקעיות ככל הנראה בין הרצועה לסיני למרות שזה לא פורסם במפורש. באחת הפשיטות שלושה לוחמים נפצעו בינוני לאחר שהתקרבו לפיר ממולכד. על פי תמונות לוויין דחפורים משטחים את שכונת שוקת אל סופי ומתקדמים לאט למזרח העיר רפיח, אזור שהוא יחסית דליל במבנים לעומת פנים העיר עצמה. לפחות 150 אלף ערבים התפנו עד כה מהאזור לכיוון העיר דיר אל-בלח. המשימה כעת היא לכבוש את כל האזור הפינוי ולטהר אותו, בעיקר את שתי השכונות ועיירות ממזרח לעיר לפני ההתקפה על העיר עצמה. לוחמי אוגדה 99 מחסלים מחבלים ופושטים על תשתיות טרור בשכונת זייתון. אתמול חוסל בהתקפה אווירית מפקד כוח נוח'בה בשכונת סג'איה. לא היו דיווחים על התקפות מחבלים בציר בארי. אולי זה קשור למבצע האוגדתי הנוכחי, או שהמחבלים איבדו את התקשורת עם העולם החיצון והאינטרנט בשל המבצע. מקרים כאלו חזרו על עצמם במהלך המלחמה. ביהודה ושומרון הייתה אתמול התנגשות אלימה אחת בלבד, בעיר ג'נין. בחזית הצפונית חיזבאללה תקף אתמול שש פעמים. בתקיפה של חיל האוויר חוסלו ארבעה מחבלים בכוח רדואן. לפי דובר צה"ל, בימים האחרונים חוסלו תשעה מחבלי חיזבאללה והותקפו 115 מטרות של ארגון הטרור. ביום חמישי המשלחת הישראלית עזבה את קהיר ללא פריצת דרך במשא ומתן אין צפי לעסקה והפסקת אש בימים הקרובים. ביידן לוחץ על ישראל לא להרחיב את המבצע לעיר רפיח ולהתמקד רק ממזרח לעיר תוך איום להשהות משלוחי נשק נוספים. במענה לשאלת עיתונאי הגרי אמר שלצה"ל יש את החימושים להילחם ברפיח ראש הממשלה נתניהו נאם לקראת יום העצמאות ואמר שכמו שבמלחמת העצמאות נלחמנו תחת אמברגו נשק כך אפשר וצריך להילחם עכשיו הוא אמר אם נצטרך לעמוד לבד נעמוד לבד וגם הוא אמר אמרתי כבר שאם צריך נילחם בציפורניים בכל אופן הקרבות ממשיכים זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על היום ה-217 למערכה להגנת ישראל אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים